يشتغل. هاي بدي هاي شاي بدي. خلص هاي خلص هاي تعال تعال. الأحمر. نبدأ العدد عندك يا الأحمر يا. هاي الرجال تاني بعد. هاي شغال. هو رجال تاني. شقة تاني. خلص. שבעה באוקטובר לפנות בוקר בקיני נוח'בה בעזה המצלמות נדלקו. המצלמות האלו ימשיכו לפעול עד שהמחבל שנשא אותה נפגע ומת, נפל בשבי או ברח והותיר את הציוד מאחור. יש מצלמה דרך, מצלמה דרך. חיים, כך זה מקליט. אני עדיין עובדת. תיעוד המצלמות שתראו כאן מיד הוא של חוליות שהיו בדרכן לסופה, למוצב ולקיבוץ. הן חושפות בפעם הראשונה מקרוב מה ידעו המחבלים, האם באמת היו כאלה לוחמי קומנדו מרשימים, וכמה הופתעו מההישג של עצמם. המצלמות גם חושפות לראשונה את קו ההגנה הישראלי, מי או מה עמד אם בכלל בדרכם במסע הרצח ההמוני. בחדרים האלה בעזה נשלמות ההכנות לפנות בוקר. כאן רואים את הרמות הסלולריים שחולקו לחוליות, פה את מכשירי הקשר, ושימו לב מה קורה בחדר הזה בלב עזה בזמן ארוחה האחרונה שמתנהלת, יש להודות, די בנינוחות. לצד התה והפיצוחים מניח המחבל שמשמאל את השקית הזו. זה נראה לי בכלל סמים, זה הדבר הזה. קפטגון. סמים ארץ. אתה רואה? השיחה מעידה בבירור על תמריץ נוסף שניתן למרצחים. דובר פה בשני סוגי מטבעות, אחד הוא לדולרים, לגמול ושכר, על העבודה שהם אמורים לעשות, והשני כמובן שקלים, לאפשרות שהם יצטרכו להסתדר בתוך שטח ישראל. אגב, מקבלים כסף גם אם אתה נהרג במהלך הפעולה, כלומר המשפחה מקבלת כסף. זה בהחלט מעטפת שהחמאס ובעיקר הזרוע הצבאית דואגת מאוד לתת לפעילים. אחת מהצינורות היותר נוחות להעברת הכספים היא באמצעות הזרוע החמאסית שנמצאת בטורקיה, בראשות סלאח ארורי. שהוא החזיר את נשמתו לבורא. מסיק בלחר. רוצות טריקו ופה ושם. מצד שני, יש פה מחשבים, יש פה חיוות שנראה שמחובר גם לדברים אחרים. במצלמה הזו מתועדות מה שנראה כמו הכנות למתקפה בתוך מבוך מנהרות. לא ברור אם הם גם מציידים את המנהרה כך שתשמש מסתור עבור המרצחים במנוסתם חזרה, או תשתית להחבעת חטופים. אללהו אכבר! אללהו אכבר! אללהו אכבר! רוח ימי! אכבר אללהו אכבר! אללהו אכבר! תג'מעווש! תג'מעווש! בזריחה הם יוצאים. את האנרגיה הקשה לפספס, הטקסטים דתיים מאוד. אללהו אכבר! את מתח השיגורים שביקש לרתק את ישראל למרחבים המוגנים רואים כל הזמן. אללהו אכבר! הם לא נראים מוטרדים שמישהו יתריע לגורם ישראלי על הכוח הגדול שדוהר מזרחה. להפך. דעוותו! דעוותו! אללהו אכבר! דעוותו, אחוון, דעוותו! ג'ונדו מוחמד לתבאת, אללהו אכבר! זה הסמל של האחים המוסלמים, כאילו, אללה וואחד. טקסטים אסלאמיסטיים. כן. אגב, מאוד מאוד בסיסיים, כלומר, אין כאן איזה עומק דתי מורכב, יש כאן בעיקר את הסיסמה, סיסמת הקרב. אורל גבוה, הם נראה שהם כן על משהו, מבחינת חומרים. יש שם גם הנחיה מקצועית, אל תתקבצו, אל תתקבצו, הם עדיין עוקבים בחשבון שכנראה נפגשו, אני חושב שאחד מהדברים העיקריים, והם לא האמינו שיהיה לכם כזה בקלות. דן, הם לא חוששים שמישהו יראה אותם? אתה רואה שהם נוסעים, מדובר באירוע קולני מאוד, שאולי יעדכנו את גורמי הביטחון בישראל? להגיד, מדובר פה בדקות בודדות.
כך שהיכולת שלך באמת לערוך את הכוחות ולהתכונן להתקפה בסדר גודל כזה בדקות בודדות היא די נמוכה. הם פונים לציר ג'אקר שמקביל לגבול. נחתרב בין הסלק הזה, כעת הם מול האתגר שהציבה ישראל, המכשול. ארבע שכבות גדר, הטלטלית, גדר הגבול הישנה, תלולית האפר, ובסוף הגדר החכמה. מטען ראשון והם עוברים את גדר הטלטלית. החוליות הנוספות שמיועדות לתקוף את סופה, מיד אחריהן. אדחול אסלח אדחול! יא רב! יא רב! מטען שני והם חוצים את מה שנותר מגדר הגבול השנייה באמצעות גישרוני ברזל שהביאו בדיוק למטרה הזו. מי שמלפנים כבר מפוצץ את המכשול הבא. הם חולפים דרך תלולית האפר, כי מראש בחרו נקודה שבה יש מעבר לרקם. לאחר שהחוליה הקדמית פוצצה חור בגדר האחרונה, החכמה, הם מרחיבים אותו בקלות גם עבור הטנדרים. ואז חוצים מעל הבטון התת-קרקעי, והנה... הם בישראל. الله اكبر. اوعى اوعى. الله اكبر خلصنا. שימו לב. מדדנו מהפיצוץ הראשון עד שהחוליה חוצה את הגדר לתוך ישראל. اوعى اوعى. כל האירוע של חציית המכשול עורך 7.5 דקות בלבד. המחבלים כאן לא נתקלים בשום התנגדות ישראלית במהלכן. זה מאוד מתוזמן יפה, וזה מבוסס על הרבה אימונים ומודלים. אנחנו רואים את המצלמת גו-פרו הזאת, כבר קדימה יש חוליה שפוצצת את המכשול. אללהו אכבר! המכשול הזה, בלי אמצעי של איסוף ואש עליו, הוא כאילו אין מכשול. לא נחתה בחטא ההיבריס ולא ביוערה ולא בשחצנות, נתן תמיד כבוד לאויב, אבל כשאתה רואה את זה כאן, אחת אין להם כסדות, פעם שנייה הנשק לא במצב של ירי, איקון לירי, הוא במצב של, אני לא יכול אפילו לקרוא למצב הזה, זה מין סוג של תלי כתף, זה אפילו תלי גב, אני לא מכיר אפילו מצב כזה. יש פה את גורם ההפתעה ויש פה את המסה, שהיא הייתה מה שהחיה את המערכה בדקות הראשונות. איפה שנלחמו בהם, כולל כיתות כוננות, שזה לא לוחמי על, במובן של יחידה צבאית מאורגנת וכולי, הם כל אחד כפרט, להוריד את הכובע, הם עשו עבודה נהדרת, אבל איפה שהם פגשו כיתות כוננות שנלחמו בהם, זה שבר את ההתקפה. למעשה אנחנו רואים פה שהם בהתקפה, ואנחנו בכלל במוד של בטש, אנחנו לא בהגנה. וזה המסלול. הם יוצאים מהאזור הזה בעזה, דרך ציר ג'אקר, מתקרבים לנקודה הכי קרובה ליד על המכשול. לאחר שיחצו אותו, הם תכננו את הדרך המהירה ביותר, ישר וימינה, הישר למוצב ולקיבוץ. הידי? מגו? יש גרות احنا? אחרי שתי התברברויות הם מוצאים את הפנייה הנכונה. שימו לב לדוץ הקצר בעקיפה בין שני הצלמים. אבל מה יש?
ابو المجد ليش ما نخش احنا؟ תכף נחזור לסופה. נמשיך לרגע עם חוליית נוחבה שסימנו אותה כחוליה 5. הם ממשיכים צפונה משם, נתקלים בשני חיילים ועם יתרון מספרי ויתרון הפתעה, הורגים אותם. אללהו אכבר, אללהו אכבר, אללהו אכבר. לא אלהה אילא אללה. אללהום אנג'ז וועדק פיהם יא אללה. היד תוכנן מראש. הפלת אנטנה סלולרית כדי לשבש העברת מידע, סיוע וקשר אזרחי וצבאי. תעי אחמד, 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 תעי, תערדה, תערדה. יא עזיז. هذه اول غنيمة من دخول. هذه تنتين يا حبيبي. ثاني غنيمة. ولا الله اكبر ولله الحمد. ابو المجد ادخل جوا توكل على الله. ابو المجد كيف بدك ترجع؟ خذ الباوند لازقوا فيه. זו לא תהיה הפעם היחידה שבה המלח של המחבלים לא עובד, מיושן או שהם לוקים בתפעול שלו. הם מנסים שוב. אבו אל-מג'ד! בכביש אחר בעוטף, חוליה 3 משתתפת במערב מכוניות. הרדיו באותו דולה. الاعلام العبري الصهيوني يقول غلاف غزة الآن تحت سيطرة قطاع غزة. איש הרדיו הזאת לא רק מעודד, הוא מנסה להרחיב את מעגלי הרצח. هو نداء من ميدان قطاع غزة على المستوطنات. هذا النداء يصل لكل احبابنا واخواننا وشبابنا، شبابنا الملاح في الضفة الغربية على المستوطنات يا اخوة، على المستوطنات الآن. كان يحمل سكين واستطاع ان يصل الى مستوطنه فليصل. شبابنا الملاح في 48 نحن ننتظر هبه الكرامه. اثنين חזרה לסופה. אחרי הפנייה הקיבוץ יהיה משמאלם והמוצב מיד אחר כך מימין. مش هذا الموقع. احنا غلطنا في الموقع قد ما مقابل عدانا خمس كيلو خشينا. روح استنى يا جمعة. مش هذا، مش هذا يا عم، مش هذا، مش هذا الموقع، مش هذا. נסביר, חוליה 2 היא חלק מכוח של כמה עשרות מחבלים שמיועדת להגיע למוצב. החוליה הזו שסימנו כחוליה 4 מיועדת לקיבוץ. גם הם, למרות שהיד מולם, מתקשים בזיהוי. يا اخوان صوف المدني، صوف المدني ابو العبيد، صوف المدني وين؟ صوف المدني، صوف المدني ورا الاليات وينه؟ ترى هي الكبوت زمان شيش لهم زمان شبو היה צריך לתקל אותם כבר ולהשמיד אותם. זה נראה שזה עוד יותר מטריד אותך ועוד יותר קשה לך שאתה רואה את הכוח. אני רואה את הוואקום. אני אומר את זה בזהירות, אני אומר את זה בעצינות הנדרשת, אבל היינו יכולים להשקיף שם מאות אנשים על הגדר. בחלק גדול מהמקרים הם ידעו בדיוק לאן הם מגיעים, הם גם הגיעו למקומות הנכונים, הם אפילו הגיעו לאתרים הנכונים בתוך המקומות. אני אקלחם יחואן, היי סיירת שפה, תיבשר הנה.
والله كنا مدنيين هذا مستوطن يا اخوان والله مستوطن انا كان اخش عليها باي. والله يا ريتنا نزلنا والله يا اخوان مستوطنين يا اخوان يلا نخش وقف شفناش هاي علي يا اخوان هناك علي الموقع الموقع اضرب شدة هم נתקלים באש. זו כנראה אש של צוות כוננות עם שחר שנפרס מחוץ למוצב. הם מעכבים את המחבלים. לכוחותינו יש שם נפגעים. قدام علينا شو الاولاد بالسياره كل الخليات نملطت للبردس اطلقنا هذا ولا اطلقهم ضربوها انا طلعت لما رضيت اضرب طب وين قادس اكل طلق في خيمتي اخي شورات الهدرين الاخرونه نجلى المصاب وينهم זה רק ירי קלאץ'. זאת אומרת, מי שקצת מיומן יודע ששומעים רק ירי קלאץ', אתה לא שומע שום ירי תגובתי של M16. דקות לוקח לחוליה הזו מרגע שחצתה את הגדר ועד שהיא מסתערת על מוצב סופה. وين طبي في واحد بنزف في واحد بنزف مين معاه تورنيكيت وين الطبية כן מדובר בכוח מאורגן עם סיוע רפואי ליד השער הראשי של המוצב מתנהל קרב ארוך. חיילי הנחל שבפנים מצליחים להגן עליו שעות ארוכות. המחבלים משליחים רימונים פנימה. רואה שרמת האמל"ח היא לא גבוהה, יש הרבה מעצורים, יש גם פה מספר זריקות רימונים שלא מתפוצצים. איש הנוח'בה הזה הוא כנראה מפקד על ניסיון ההשתלטות. הוא מחלק פקודות, הם לא קוראים לו המפקד. מה שרואים אבל שהוא שולח קדימה את הלוחמים. אצלנו זה לא תמצא את זה. חיילי צה"ל לא היית רואה שמתנהלים בצורה כזאת. אין מצב, הוא היה פותח פינה, חיפויים, אין כאן חיפויים, זה מרצים באותו ציר, זה לא החיילות. אני אומר כאן הכמות והחוסר תגובה מהצד השני מייצר את המומנטום של ההצלחה שלהם בסופו של דבר. זה לא לוחמים דגולים. זה אגב אחד מהכלים הכי פופולריים של חמאס, RPG מסוג TBG, האיכות הגדולה שבו היא היכולת חדירה שלו לתוך הכלים הישראליים, והדבר הזה מיוצר בעזה, על ידי חמאס. אני יודע שבמקומות שהם פגשו, תולעת כל, למשל החבר'ה של גולני, איפה שהיו ונלחמו, הם עשו שם, הורידו הרבה. בינתיים, חוליה נוספת מנסה להגף את הבסיס מימין ולחדור למוצב מהפשפש האחורי. לשמאל, לשמאל, לשמאל.
بلغوا يا اخوان. ورا هنا حط القنبلة هنا واشرب المقدم من هنا في المقدم. دير بالك دير بالك في قنبلة فلتت ما فقعتش. الله اكبر. قدم قدم قدم. מי שנראה כמפקד האירוע מגיע. הלאליות. מה שרואים פה זה שני נגמשים, נגמשי מרגמה, שמונעים ואין להם צוות. בדרך כלל התקפות מהסוג הזה הן מגיעות בהתקפות עם שחר. אם תגידי לי שעכשיו החיילים לא נמצאים פה כי הם נלחמים ביישובים, אז אני אגיד לך זה בסדר. אתה רואה שזה מחנות ולא מוצבים במובן של קו מגע. זה פשוט כמו בסיס במרכז הארץ מבחינת ההתנגדות ומבחינת עמדות לחימה. הם נכנסים לאזור המגורים, הוא כמעט ריק. רוב החיילים שבמוצב נלחמים בחדר האוכל. חלק גדול מהם עם פציעות גם קשות. תדע תעשה בשר פעל. תעלה זרובו. תעלה זרובו. תעלה זרובו. יא אחוון ג'נטמן. طيب طيب طيب. طيب طيب. يلا يلا قوم بنو قاعدين عليه. صور تبعات. قوم بنو قوم بنو. قوم بنو. قوم بنو معاك. بفاقع عشان. خذ كمان واحد خذ. הצלם הוא זה שנותן רימון חלופי. הוא נקלט אצל הצלם של חוליה 6. فجرات لازم نقدم كل ساعه فوق البرج الشلوات مين استسلم مش عارف. צלם 6 בעצמו נקלט כאן מביט בראי. يا عاد مش وقت التصوير يا عاد هذا استلمناه من موقع اليهود من موقع الطواف العسكري. الله اكبر والله خليها معك. صور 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 بعدت بعدت خلاص خلاص حرام التصوير خلينا نقتلهم قتلهم. ההתעסקות בתיעוד וכנראה בדרישה של המפקדים שנשארו מאחור בעזה לתמונות תעמולה גורמת כל הזמן למריבות. هاي هاي عم في بارود انا زياده بدل التيفو تصور صور هاي انا بصور بصور شغاله صور هذا زمان شغال احسن ببعد قاعد والله ببعد يا عم قاعد يا بيان بيان من ابو جعفر صاير من طرفك ارسال ارسال تاخيره طرفنا זה מכשירי הקשר הטקטיים שמשמשים את הזרוע הצבאית של חמאס, סוג של ווקי טוקי, של הטווחים שלהם הם כמה קילומטרים, הם משמשים אותם כבר הרבה שנים את החמאס, לפי כל מיני תחקירים ודיווחים, בעיקר במדיה הזרה, 8200, יחידת ההזנה הישראלית, הפסיקה להזין לקשר הזה, שהוא כנראה גם הקשר ששימש אותם בתרגילים לפני המתקפה, וכאמור, במהלך המתקפה זה אמצעי הקשר המרכזי. החיילים שלנו מתבצרים ונלחמים כאן בחדר האוכל, רובם כאמור פצועים. הם מצליחים להרחיק את המחבלים למרות שיש להם תחמושת מוגבלת.
בכוח שובץ דובר עברית. זה לא עולה בידם. אני חושב שבהתנהלות נכונה, גם אם היה פה כוח קטן, הוא יכל להתמודד עם 30 מחבלים, מחבלי נוח'בה. אני חושב שהסיפור הגדול הוא הפתעה. כל יחידה שהיית לוקחת, יחידה לוחמת, לא היית רואה תמונה כזאת. הם היו תופסים פינות, היה חיפויים לאחור, אין כאן חיפויים בכלל לאחור. הם לא פרדים שמישהו יפתיע אותם מאחור. בכוחות מיומנים, דווקא השקט הזה אמור להטריד אותך. איפה, איפה? איזה דלת? קדם! ואכן, עם הגעת סיוע של גדוד קרקל שחסה מסביב הגעת מחבלים פנימה, כוח צהל, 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 צהל! ולוחמי שייטת שתיארו מתחם מתחם בתוך המוצב, תמונת המצב משתנה. המוצב בשליטה מלאה. מחבל בפנים, מחבל מהחלון. שנים עשר מהמחבלים שראינו חוסלו, ו-14 מהם נכנעו והסגירו את עצמם. צהל! צהל! שערו בבוקר! אנחנו באים! תגידו שמה ישראל! נקי, נקי פה! לא, פה נקי. נקי? כנס איתו. טיפול, טיפול ראשוני, יש מי שצריך משהו? ארבעה עשר מחיילי המוצב נפלו בהגנה עליו, בעדיפת המחבלים ובעיכובם בדרך למוצב, וגם בלחימה עיקשת ביישובים שליד. אנזל, אנזל, אנזל! אהדה! בזמן הלוחמה בבסיס, חוליה ארבע פנתה מהכביש אל עבר הקיבוץ. איש אל גורפה, מה לעמלה? אמסק! אמסק! ארבעת המחבלים על שני אופנועים נאבקים עם השאר. الفاضي من كسرش يلا يلا ها اهدوا ايش وين دبع دبع انا ابني وين في حدا لا حدا حرجه بنيسيون لبلوم את המחבלים נהרג חבר כיתת הכוננות עידו חוברה זיכרונו לברכה יلا ايش هدي חוליה אחת מתארגנת בממד. הם מתחילים לשוטט בשבילים, כולם בממדים. وين احنا لازم نروح الجيت؟ يا ما فيش حدا. ما اقول 200 واحد في صدوق. طب وين دخلوا؟ عمون الملاجئ عمون الملاجئ נראה שצמד המחבלים לא מבין שהממדים הם בבתים ובתוכם התושבים. לא כל היחידות של חמאס, כל הגדודים, הם באותה רמה. יש גדודים שהם ברמה מבצעית וגם עם ניסיון מבצעי יותר מוגבל. במקרה שלהם זה נדמה לי חטיבת חאן יונס, ואתה רואה את שוב פעם את רמת המיומנות היא פחותה. חטיבת צפון העיר עזה, מחטיבה רנדור, עליי רחמו, מה שנקרא, מחט מאוד רציני, ואתה רואה שגם כוחות הנוח'בה שלו מיומנים. אה? אה? בדיוק יש. גים, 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 גים. היי, מה, מה, תג'יבת? אה, חלס, יאללה, יאללה, חפילה. ولع ولع ولع
لا قلبتها؟ تمام لا بس شوفتها بتصور تاني بتصور يلا هاتو اسحب במסע הרצח שלהם הם יורים בשני חברי קיבוץ למוות, בברנרד כהן ובאופיר ארז זיכרונם לברכה, אז הם מחוסלים. צריך יולן ממש להיכנס לתוך העולם, כמעט הייתי אומר לראשים של אנשי הנוח'בה. הם למעשה מ-day one של התפקיד שלהם, מולכים לזה שהשהדה, הסיפור של הקרבה של עצמך למען היעד, הוא הדבר הבסיסי. מה שאנחנו רואים זה תוצר של שנים, של שטיפות מוח אינטנסיביות, אינדוקטרינציה מאוד מאוד חריפה של חמאס את הפעילים שלה. ללוחמים עצמם, הציון הוא לא גבוה, עד נמוך, אפילו נמוך. יחד עם זאת, בהיבט המערכתי, האופרטיבי, הציון הוא מרשים. זאת אומרת, היכולת שלהם להפעיל מערכת שלמה כזאת, של בו זמנית, הטסת רחפנים לשיתוק מערך האיסוף שלנו, רחפן ממונה עם אנשים שלמעשה כבר מעסיקים את העומק, ובמקביל לכל זה, ירי תלול מסלול, בהיקף חסר תקדים, בחסות כל הדבר הזה, נע הכוח העיקרי. זה בהחלט תאום שמחייב רמה גבוהה. אני חושב שיש פער גדול מאוד בין השביעי לאוקטובר, צה"ל שנתפס, סליחה על המילים, עם המכנסיים למטה, בשביעי לאוקטובר, לבין צה"ל לאחר מכן, דגש על התמרון הקרקעי, הסביבה הכי כאוטית שהייתה אי פעם בעולם, בגודל, בעוצמה, בתת קרקע, אין מקבילה לזה בעולם. צה"ל עושה עבודה מצוינת.